רבותיי, לא צריך יותר מדי. בספר תורה, רבותיי, פיפס אחד, חיבור בין שני אותיות, לא מוקף גביל, פסול. תפילין, לא מוקף גביל. אותיות נוגעות אחד בשנייה, פסול. לא צריך יותר מדי, אותיות מצוינות, רק נוגעים אחד בשנייה, פסול. טעות קטנה, פסול. מה זה פסול? זה לא מה שביקשו. אדם בא, מכין עבודה, ביקשו ממנו עבודה, לעשות עבודה. הנדסה, לא משנה מה. עבד על זה יום ולילה, שבועות וחודשים, הביאו לך. אדוני, לא ביקש, למדתי מהילדה שלי. היה לי קטע כזה, לפני שלושה שבועות. אבא, בוא תלמד איתי למבחן, בואי. למדתי איתה. חוזרת מהעבר, אומרת לי, אבא, אל תשאל. למדתי למה? אז היא בכלל, אתה למדתי איתי שמואל, וזה היה במלאכים. אוי, איזה יופי. היא באה מוכנה, בכלל את שאלות משהו אחר. אני אומר, אז מה אמרת לי? לא יודעת, חשבתי, מה חשבת? למדנו, אבל לא את מה שצריך. מה עשית בעולם? עשית הרבה. אבל לא עשית כלום. כי בעולם הבא כל עניינו, למה זה לא נוגעים? בנו של העולם, אתה יודע מה אני הייתי? אני הייתי קומפוזיטור, אני כתבתי יצירות. יצירות, יצור שכמוך, מה יצירות? מה הבאת? בנו של העולם, אני הקמתי בית בגנו. ובית התרבות, איזה תרבות, תרבות אנשים חטאים, מה עשית שם? מה ביקשתי ממך ומה עשית? אתה לא עשית את מה שנשלחת בשבילו. כל התירוצים לא יועילו. השלחנו לשליחות אחת, אחי ביקרי. ואשר אותו אדם שידע ללמוד מיתרו, יתרו הסתכל על המציאות של העולם, וראה כמה שקר יש בעולם. ואתם יודעים, דווקא אני רוצה לומר לכם שיש הרבה שקר, אז האמת הכי בולטת. אתם יודעים מתי הצבע הלבן הכי בוהק? אם יש הרבה לבן, אתה לא שם לב ללבן. שהצבע הלבן נמצא בתוך הרבה שחור, נקודה אחת של לבן זה וואו. שיש הרבה חושך, נקודה אחת של אור זה וואו, איזה, הנה הנה נר, יו!